פרק ח' פסקה י', אנחנו אומרות התשובה פרק ח' פסקה י', פסקה קצרצרה ביותר, שתי שורות. תכף ננסה להבין מה היא אומרת, למה הרב ציודה בכלל הכניס אותה לפה, זו שאלה גדולה מאוד, מה זה, מה היא עשתה לי, תכף נראה. הצער הפנימי של התשובה הוא חומר גדול למשוררי היגון להעיר את כינורם ולמציירים הטרגיים לגלות בו את כישרונם. זה ידוע לכולנו שהרב זצ"ל עסק הרבה מאוד מקומות בחשיבות הגדולה של התעוררות היצירה, השירה, הספרות, גם הציור והפיסול וכדומה, אבל בעיקר לא נדבר רגע בהקשר של היצירה הלירית, כן, ספרות ושירה. הרב עסק הרבה מאוד בחשיבות של הצורך של קיומה של האומנות הזאת. הרב ראה שני מישורים שונים שבהם ליצירה הזאת יש חשיבות. החשיבות האחת על דרך סור מרע, החשיבות השנייה על דרך עשה טוב. הדרך סור מרע, תרצה או לא תרצה, קיימת סביבנו תרבות שיוצרת, יוצרת ספרות, יוצרת שירה. הספרות והשירה משפיעים הרבה מאוד על נפש האדם. יכול להיות שזה לא טוב ולא נכון שכך יהיה, תכף נגיע לדיון הזה, אבל נגיד שלא. נגיד שזה הכל שטות והבל רוח, ובכלל ספרות זה קשקושים מצגבניות וכו', נגיד. עדיין זה קיים, ובחב הזה קיים, זה משפיע. ואיך זה משפיע, על איזה כיוון? לאיפה שהמשורר והסופר לוקחים אותך. ומאחר ורוב מה שנכתב בתקופה שהרב היה חי, היה כתיבה של ספרות והגות חילונית וכפרנית וכדומה, הרב היה מאוד מוטרד מזה, הוא טען, והוא בצדק טען, הוא ברור שזה עובדתית, שהכוח העצום שהיצירה האומנותית משפיעה על נפש האדם הוא כל כך גדול שהיא כובשת את האנשים, לוקחת אותם. אם ננסה לתרגם את זה טיפה לשפה של היום, אז זה היום, זה המדיה התקשורתית הרחבה יותר, זה לא ספרות ושירה. קצת התגמדו בהשפעה שלהם כתוצאה מזה שהתיאטרון התעצם מעבר למה שהוא היה, והקולנוע נכנס לעולם שלא היה קיים זמן הרב, הטלוויזיה בשלב יותר מאוחר, ועוד יותר האינטרנט וכו' וכו'. זאת היום המדיות החזותיות הוויזואליות הן הרבה יותר חזקות מאשר המדיות הליריות. אבל עדיין, גם היום, גם לספרות ולשירה יש השפעה, ובטח ובטח של הטלוויזיה ולסרטים ולקולנוע וכו' ולעיתונות, כל העולם הזה, על כל דרכיו ואגפיו יש לו השפעה אדירה, אולי ההשפעה הכי גדולה על עיצוב הזהות הפרטית והציבורית של העולם כולו. אם אלא השאלה מי המעצב? אם המעצב הוא מעצב שלוקח את התותחה למקומות השליליים, אז המצב הוא חמור. אין לנו ברירה, אפילו המשור הטכני קודם כל, אלא להציב אלטרנטיבה ראויה והגונה. עכשיו אני מדגיש עוד פעם, בשלב הזה אנחנו עדיין נמצאים בגישה שלא רואה בספרות משהו חיובי. ספרות היא משהו מיותר, אולי אפילו שלילי, אבל מאחר והיא קיימת, אין לנו ברירה אלא לכבוש את המלכה מבי הבית, להשתמש בכלים של הסופרים, המשוררים החילוניים, ולהציג ספרות ישירה אלטרנטיבית, רוחנית, עמוקה, יהודית, נכונה וטובה. זה מצד אחד. דרך אגב, מי שמאוד פיתח את זה, זה העדות החרדית. העדות החרדית, אמנם לאגפים מסוימים רק, בעיקר לנוער וכדומה, יש המון המון המון, אני חושב, 100 שנה, במיוחד בעשרות שנים האחרונות, יצירה ספרותית, שירה כמעט ולא קיימת, אבל יצירה ספרותית עשירה מאוד מכל מיני וריאציות, בעיקר ספרים, ספרי ילדים ונוער, כן? כי זה קהל היעד שעליו צריך להשפיע, אנשים מבוגרים כבר לא צריך להשפיע עליהם. זה גם קשקוש מה שיש שם. קשקוש רק בלי דברים שהם... יש שם שני רבדים, שלושה, יכול להיות. בלי זימה, בלי... לא, יש שם שלושה רבדים, יש שם שלושה רבדים. יש שם דברים שהם תת רמה, שלא רק שהם קשקוש, הם קשקוש יותר גרוע מה שנכתב בעולם החילוני, כי גם הרמה הספרותית שלהם מאוד נמוכה. וזה לא חוכמה, כאילו, אתה אומר, מה קורה? אני תמיד טענתי, יש מערכת של סינון. מי שכותב לא טוב, לא יצא החוצה לאור. אלא כן, שלא יחשב שבדץ. אז מה רוצים להגיד בזה? שאתה יכול לתת מוצר איכותי, יקנו אותך, מוצר זה ולאף אחד לא יקנה. אבל יש לך חשש שבדץ, יקנו אותך, כי יש לך חשש שבדץ. אז זה ככה באוכל ובשתייה, אבל זה ככה גם בספרות. אז הספרות שבחיים לא הייתה יוצאת בעולם החילוני, הצער היא יוצאת. שם זה רובד נמוך, קטן, אחוז קטן. הרוב הגדול, זה כמו שאמרת, דברים בינוניים, כן? גם בחינת הרמה הספרותית בינוני, וגם בחינת העומק של התכנים, אין שם התכנים יותר מדי חיוביים. יש אחוז מסוים שהוא גם ברמה ספרותית גבוהה, או בינונית במעלה, וגם נושא בתוכו מסרים, רעיונות עמוקים, וכו' וכו', בצורה מורכבת גם, לא בצורה פשטנית, יש אחוז מסוים כזה. אני קצת מתעסק, חווה את זה דרך הילדים שלי, הילדים שלי צורכים הרבה ספרות חרדית כזאת, זה מה שיש, בספרייה בשילה מכניסים כמעט הכל, אבל בעיקר ספרים שהם בסדר, ולצערי הרב היום כמעט ואין ספר חילוני בסדר, לא כמו שהיה כשאני הייתי ילד. כשאני הייתי ילד, אז הספרות החילונית הממוצעת, ודאי ספרות הנוער, הייתה בסדר. לא בטוח שהיא שידרה את עולם הערכים שאני מזדהה איתו, אבל היא בסך הכל הייתה סבירה.
היום, היה פעם סמי מיכאל הסופר, זה לא ספרות נוער, לא משנה למבוגרים. אז ראינו אותו, שמעתי, זוכר את הרעיון הזה ממש, לפני 20 שנה הסיפור היה, אחרי שיצא הספר שלו ויקטוריה, ראינו אותו, אז הוא אומר, אני כתבתי את הספר, שלחתי אותו להוצאה לאור, שאמרו לו בחזרה מצוין, אתה צריך להוסיף קצת יותר אירוטיקה בספר, זה לא מספיק מיני, כן? אז הוא הוסיף, אז הוא הוסיף, ואז הוציאו לו את הספר. אז אותו דבר היום נמצא בכל דבר, היום בספרי נוער יש אירוטיקה, זה דברים נוראים ואיומים. אז זה לא נכנס, אז מה נכנס? אז ספרות חרדית נכנסת, הילדים שלי קוראים את זה, וזה בסדר, לא נורא, יש שם אפילו דברים לפעמים ברמה טובה וגבוהה. אבל כל הכתיבה החרדית באה מהמקום, בין אם זה במוצר, בין אם זה לא במוצר, שאין לכתחילה אין שום עניין בספרות ובאומנות ושירה. תירה, תירה, תירה. כשהגברים ילמדו ואנשים יעבדו, הכל בסדר, מסודר העניין. שום דבר, לכתחילה, מוזיקה אולי כן, אבל לא פעם, זה... גם לגבי המוזיקה, בדיוק, גם לגבי המוזיקה, יש א', היא מגיעה הרבה מבעלי תשובה, גם שם יש מחלוקת בין הרבונים. יש לא מעט רבונים שאומרים שמוזיקה זה לא, אין בזה שום ערך, אולי אפילו שלילי. או, אז מה? זה קושייה. תראה לך סיפור אישי, שאני פעם בשילה, ניגש אליי החזן. הגבאי, בערב שבת, אומר לי, תיגש להתפלל, להיות חזן קבלת שבת. אמרתי לו, תשמע, אני מכיר רק הרבך לעשות, זה מה שאני יודע. אני בסדר, שזה ביקשתי לך שתיגש להיות. אמרתי לו, אני יודע, רק עם ריקודים אני יודע. אמרתי לו, בסדר, מצוין, זה מה שרציתי שתעשה. טוב, אני שמח טוב לב, הגבאי שלח אותי, ניגש, מתחיל קרליבך. וזה, אני כבר שומע מימין ומשמאל כמה יקים נאנחים. טוב, הגבאי אמר לי. אז מגיעים למזמור לדוד, ואני מתחיל לרקוד. הנוער, כולם מצטרף, בשמחה והתלהבות. אני אומר ליד אחד היקים, והוא אומר לי, פה זה לא דיסקוטק. אמרתי לו, נכון, זה רק בית מקדש מעט. הוא בבית המקדש, היו רוקדים. המשכתי לרקוד הלאה. אתה חושב שזה שכנע אותו? לא. אני מבטיח שזה לא שכנע אותו. הוא עד היום כועס עליי שרקדו בבית הכנסת שזה. כבר, בית המקדש זה לא טיעון. יגידו לך, טוב, בית המקדש, זה בית המקדש, שם זה משהו אחר, וכו' וכו'. זה. אבל הם נגד. עכשיו, מה הם נגד? פה מתחלקים לשלוש קבוצות. אלה שאומרים לך תחילה, זה אחוז קטן, בכלל בעולם החסידי, קצת ברסלברים וכו'. כאילו, בעולם הרבני החרדי זה אחוז מאוד קטן. הרוב הגדול שעומדים באמצע, אומרים, שמה, אין לזה שום ערך, אבל אנחנו חייבים להציג את זה כאלטרנטיבה לזה ולחילוני. והאחוז הקטן שבאים אומרים, אדרבה ואדרבה, אפילו אחי, שום פנים ואופן, לא יקירנו מקומנו, כן? אין התנגדות טוטלית למוזיקה החסידית מכל דבר יצא שהיא. ולא רק לחלקים היותר מושפעים חילונית שלה, כי יש שני טיעונים, יש כאלה שאומרים שיש אגפים במוזיקה החסידית שהם מושפעים מהעולם החילוני ולכן אנחנו נגדם וכו' וכו'. יש כאלה אומרים, לא, זה מוזיקה אמת, יידישקייט וזה, אבל אנחנו נגד, כי מאז שחרב הבית ובכלל, כל הטענה שתכף זה... כן, ותכף נגיע גם, ומה הטענה, מה עומד מאחורי הטענה, גם לגבי מוזיקה וגם לגבי ספרות ושירה? מה פתאום בכלל שהעולם הערכי שלי יעוצב על ידי רגשות? הרי כל האומנות באה מתוך מקום רגשי, לא מתוך מקום שכלי. מה? זה נצרות, כאילו. לא בטוח. לא, זה לא יש... לא, זה לא להתנזר, לא. אתה רוצה ליהנות, תהנה. לא אמרנו לך לא תהנה, כמובן מה שמותר ליהנות, זה משהו אחר. אל תעצב את הרגשות שלך, את השכל שלך, על פי הרגשות שלך. כן? כלומר, אני בא לגבש עמדה משקפתית בנושא מסוים. מה פתאום שכוחות רגשיים יפעימו אותי? אני צריך לשבת ולנתח באופן שכלי, זה נכון או לא נכון? יש לי טיעונים בעד, טיעונים נגד, לעשות חשבון, כן או לא, בעד או נגד. מה פתאום שטיעונים רגשיים ישפיעו עליך? שטיעונים רגשיים מאוד משפיעים על בן אדם. כשאתה רואה סרט טוב, אם הוא באמת עשוי כמו שצריך, הסרט הזה משכנע אותך להאמין במסר של הבמאי, כן? בין אם אתה מזדהה עם זה, בין אם אתה לא מזדהה, זה לא משנה בכלל. זאת נכונות או לא? כן, זה לא רלוונטי בכלל. אני חוויתי את זה בחיים שלי הרבה פעמים, תמיד נספר סיפור אחד שהוא בעיניי נורא חזק, גם בגלל המרחק האדיר. היה כשהייתי 20 שנה אחורה, הייתי בערך בן 20, משהו כזה, היה סרט קונדון על חייו של הדלאי לאמה. אתם יודעים איזה דלאי לאמה, יש את הדת הזאת, עובדי עבודה זרה. דרך, זה העבודה הזרה הכי גדולה שיש היום בעולם עדיין, שנשארה כעבודה זרה ממש. כפשוטו, כן? כי מה? כי זה ממש אמונה שהוא האלוהים. אבל המאיזם, התפיסה של הדלאי לאמה, הוא התגנו את האלוהים עלי אדמות, במובן המלא ביותר של המילה, והם עובדים אותו. שוב, על המאיסטים המקוריים, היום חלק גדול מהחסידים של הדלאי לאמה בעולם, זה כל מיני אנשים, הוא מאוד חזק היום תופס במערב, בכל הארצות וכו' וכו'. כן, כי הוא גם פילוסוף כזה וכו', מה? אבל אנחנו גם כסוג של כיסא, כי אמרנו כמה שיחה. לא, הוא כיסא לשם, הוא לא... אין מה להשוות. גם, אבל עוד פעם, שזה בכלל לא מגרה לנו את הפופיק. זה לא... בואו נעשה סדר. דוד המלך, בתפיסת המלכות ביהדות, היא שהמלך המשיח להפך, הוא כיסא. להתגלות השם בעולם, לא התגלמות האלוה בעולם. התפיסה הלמאיסטית, הדלאי לאמה הוא אלוהים. הוא אלוהים, הוא ממש, זה אפילו יותר מאשר בנצרות, כן? זו תפיסה שהוא האלוהים בכבודו ובעצמו ממש. כל כמה זמן מחפשים אותו, נכון? אלוהים עובר נהיה, זה סוג של כלי שבו... זה לא כלי של התגלות האלוהות,
כן? זו אלוהות. נכון? שזה לא הוא היה הגוף האלוהי, כי האלוהות... השכינה שלהם מבחינתם ישרתה בו. אז זה לא, זה רחוק, אבל זה לא רחוק. הוא האלוהי ממש, אלא מה? שברגע שהוא מת, האלוהיות מתגלה בגוף אחר. כן? אבל האלוהות מתגלה בגוף הזה, זה האלוהים עצמו. כן? ממש נתפס תפיסה של האלוהים. הוא בורא העולם, הוא מקיים את העולם, הוא... כן, ממש, כן. אני אומר לך שהילדים סוחרים שנמצאים שם, ממש, חד משמעית. העולם, כל עוד הוא חי פה, העולם מתקיים מכוחו, הוא מקיים את העולם. ברצותו מחריב את העולם. ברצותו מחריב את העולם. למה הוא לא עושה את זה? כי הלמאיזם דוגל בסובלנות וכו' וכו'. אם היה רוצה, היה מחריב את העולם. עכשיו באפל פי, היה מחריב את העולם. אז אני אומר לך, אל תפתח, אבל אם נקרא, אז זה ממש ככה, ממש ככה. אני עסקתי בזה הרבה, למדתי את זה, כן, כן, בהחלט כן. אני אומר לך שוב, זה לא מה שמוצג בדרך כלל, כי היום הדלאי לאמה הוא בטרנד של למכור את עצמו לעולם המערבי. אז הוא מנסה להציג אותו בכלל לא כאיש דת, אלא כפילוסוף. ובואו תראו, אדרבה, הוא תמיד בהרצאות שלו, תמיד אומר, אני אציג עכשיו תזה פילוסופית, ובואו נרכיב אותה על כל דת, כל אחד יוכל כזה לדת שלו וכו' וכו'. אבל הוא ממש עבודה זרה אורגינל, ולמאיזם זה עבודה זרה ממש. לכן זה רחוק איתנו כרחוק מזרח ומערב כמובן, כפשוטו, מזרח ומערב, כן? עכשיו, זה רחוק איתנו כרחוק מזרח ומערב, ואני אומר כפשוטו, זה רחוק מזרח ומערב. עכשיו, כשהייתי צעיר, את הסרט הזה קונדון, ואתה, הסרט עשוי טוב, מרתי סקורס הזה, במאי דגול, באמת עשוי מעולה. אתה יוצא מהסרט, אני אומר לך, אם היה בחוץ דוכן הטבלה ללמאיזם, הייתי חותם על העסק. זה היה כל כך מרשים, כל כך מתוק, כל כך קדוש כזה, טהור, זך, יפה, עדין, אציל. במקום הייתי חותם על זה. עכשיו, כמובן זה, רק תשב 5 דקות, תקרא טיעונים של שכל, זה שטויות וצגמניות, כן? אבל הרגש פעל בתוכנו נורא חזק. באה טענה אותי ואומרת, חביבי, מה פתאום שהרגש תפעיל אותך? תפעיל את השכל שלך, אל תדע לרגש לעבוד עליך. אלא מה, ועכשיו, ופה זה מתחלק לשניים, כאלה שיגידו, אין מקום ממילא לשום התפעמות רגשית, כי ההתפעמות הרגשית אסור לה שתכבוש אותי, אני יכול להנות הנאות רגשיות, תעבוד, תאכל, תחיה חיישות, לא משנה, זה משהו אחר, אבל אל תתן לחוות הרגשיות לעצב את עולם הערכים שלך, זה גישה אחרת, ולכן שלילה מוחלטת שכל יצירה אומנותית, מוזיקה, ספרות, שירה, אומנות ודאי, פיסול ודאי. הגישה השנייה תבוא ותגיד, אני נגד זה, אבל מה אני אעשה זה קיים? אין לי ברירה, אני בעל כורחי נאלץ ליצור תרבות אלטרנטיבית, יהודית, רוחנית, טהורה ונכונה, ולכן אני אצור מוזיקה חסידית, ספרות חרדית וכו' וכו' וכו'. בסדר? זה מה שקיים, אז כמו שאמרנו, נחלק את זה לשתי קבוצות. אז זה הטיעון הראשון. עכשיו אני אבל אומר שאצל הרב הגישה היא אחרת, היא לא הגישה החרדית. אצל הרב קוק זצ"ל הגישה היא לא הגישה שאנחנו עושים אומנות כי אין לנו ברירה, כי החילונים עושים אומנות ואי אין לנו ברירה, על כורחנו נענה הן. לא, חתחיל להריבר, כמו שאומרים בחב"ד, כן? כלומר, היצירה האומנותית היא ערך בפני עצמו, היא דבר גדול מאוד. הציונות הדתית מאוד לוקה בחסר בתחום הזה. כל קשר בין הציונות הדתית לבין הרב קוק הוא מקרי בלבד, כידוע, כן? אז זה לא אומר, אני טוב, לוקה בחסר, שוב, זה מושגים יחסיים. לא, בתחום הספציפיים, זה מושגים יחסיים. ברוך השם, בשנים האחרונות ודאי שיש הרבה מאוד יצירה, גם ספרותית, גם שירה, גם מוזיקה. ספרותית יכולת פה ושם שירה, לא? כן. בטח, כן. מי? שוב, זה לא המי, זה בדיוק העניין. עוד פעם, העולם החילוני מאוד מאוד שם על מים. כן, זה כל קומנינת הזכי. מחשימים כאילו? לא, לא, לא. זה מישהו שצמר מתוך החברה הזאת כזמר. לא, כשאני אמרתי שירה, התכוונתי שירה... שירה פיוט. פיוט, כן. כתיבת שירה. כתיבת שירה. יש היום טרנד חזק מאוד של שורת... לא, שולי רן זה לא משורר, שולי רן זה... תחמא את ההקלטה, אני אוכל להגיד, לא משנה, בסדר. לא, מה, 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 אני לא עושה קידוש השם? לא, לא אמרתי שלא, קידוש השם גדול, סתם, אני לא אוהב את המוזיקה שלו, זה הכל. מה? לא אוהב את המוזיקה שלו. אדם גדול, שדרך כלל הוא עושה הרבה מאוד דברים בתחום הזה, אבל הוא לא שייך לציונות הדתית במובן הרגיל של המילה, ודאי. אני אומר לך ש... כן, כן. אבל הוא גדל בציונות הדתית, בסדר. זה יותר בעולם. בואו נתחיל לחלק פה ציונים לאנשים, אין ספק שנוצרת היום יצירה אומנותית גדולה בעולם הדתי כולו. שיש לה, כמו שאמרתי, 3 מוקדים, המוקד החרדי, המוקד הדתי-לאומי, והמוקד הברסלברי, או ה... לא משנה, כל ה... בעלי תשובה למיניהם, בסדר? צריך את זה ככה. עכשיו, יש המון אנשים כמובן שנמצאים באמצע, כי היום כבר אף אחד לא מחולק לקטלוגים, אלא נמצאים באמצע. מה ההבדל המרכזי בין היצירה הציונית דתית והחזבטית, כן? חזבט, עכשיו יש חזרו תשובה, לבין היצירה החרדית. היצירה החרדית יוצרת לא כי צריך ליצור, אלא כי אין לנו ברירה. חילונים יוצרים, בעל כוחנו יכולים ליצור גם כן משהו. היצירה לעומת זה שבאה ממעיינות
העולם החסידי ועולם הציוני דתי, הוא בא, אומר, תחילה אנחנו יוצרים. האמנות היא כוח, היא כוח נכון, כוח מצוין, מתוק וטוב, צריך להשתמש בו. עד תשאל אותי, רגע, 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 אם אמרנו קודם, מה יקרה? והאדם הזה, הרגשות יעבטו לו את החשיבה ואפילו אותו לא נכון. באה התפיסה הדתית העמוקה ואומרת, נכון, לכן צריך ללכת בשני אפיקים מקבילים אחד לשני. כלומר, ההתפעמות הרגשית חייבת להיות מלווה בבחינה שכלית של הדברים. אם אני יושב ושומע שיר של שולי רנדו ואביתר בנאי, או להבדיל להבדיל, שלמה ארצי או אריק איינשטיין, זה לא משנה בכלל. בשני המקרים אני חייב להפעיל את השכל שלי. לא את זה אני יכול לקבל כמו חתול בשק, ולא את זה אני יכול לקבל כמו חתול בשק. גם אם שולי רנדו שר משהו מסוים, או אפילו אם זה טקסט של הכוח מלא יודע, מרב נחמן, אז כמו כל דבר שאני בוחן אותו, אתה יודע, אני אעשה את זה ככה. אם אני שומע את שולי רנדו שר רב נחמן, זה צריך להיכנס לי ללב בדיוק כמו שהייתי שומע את רב נחמן סתם ככה, בלי שולי רנדו. בסדר? מקבל את זה או לא מקבל את זה? אתה שומע את, אני מאוד אוהב לשמוע את קרדוניס, כן? מכירים אותו? גלעד, מאוד מעניין. מה? ישראל. קראו לו גלעד קרדונר, קרדוניס לפני שחזר בתשובה, אחרי זה נהיה יוסף קרדוניס, יוסף קרדוניס. קיצור, עכשיו הוא שר טקסטים של רב נחמן ממש, הוא שר לך נגיד תורה רשפ"ב, יודעה שצריך לדון את כל אדם לכף זכות וכו' וכו'. עכשיו ככה, רגע, התורה הזאת נכונה או לא נכונה? וואלה דיון, זו שאלה, האם אני מזדהה עם הערכים שמובעים את תורה רשפ"ב או לא? אני יכול לזדהות אותם, אני יכול שלא לזדהות אותם, זה לא דברים פשוטים. יש הרבה מאוד הוגי דעות ביהדות שיגידו שהם לא מזדהים עם הרעיון הזה שצריך ללמד על כל אדם כף זכות, ומה פתאום לא נכון, יש לזה גבולות וכו' וכו'. כן? אז נגיד שאני למדתי את תורה רשפ"ב והגעתי למסקנה שרב נחמן צודק, כי למה רב נחמן צודק? כי בחז"ל זה נמצא ובראשונים זה נמצא ובזה, תורה מצוין, קבל כל מילה שלו. עכשיו מה אני אעשה? עכשיו אני אלך ויושב, אני אסתכל על איזה מישהו ויהיה לי נורא קשה ברגש שלי, בשכל אני יודע שצריך ללמד על כף זכות, וברגש קשה לי לעשות את זה, אני אשב, אני אשמע את השיר של קרדוניס, עכשיו בא לי ללמד עליו כף זכות. כן? כלומר, הכוח הרגישי חייב לבוא על בסיס. מה לא טוב? למה זה? זה טוב מה שאמרת עכשיו? מה? להשתמש בשכל כדי... כן, זה אמרתי, זה בסדר. אתה בוחן את הבשכל. בחנת בשכל, עכשיו תשתמש בכוחות הרגישיים שלך, כן? מצוין, אין שום בעיה. אבל אם אתה שומע רשפ"ב, אומרים, אני רוצה ללמד פה על מישהו כף זכות. רגע, חביבי, מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון ללמד כף זכות, אולי הגישה צריכה להיות, עד רבה, כנס פה אבי אביב, מי אמר לך שזה גישה נכונה? קודם כל לנתח את השיר לפני ששומעים. מה? קודם כל ללמוד את התורה, ללמוד את מקור השכל לפני זה. אחר כך בא לך שיר, בוא תראה מה כתוב בשיר הזה, מה אומר השיר הזה. מסכים איתו, לא מסכים איתו, מזדהה איתו, לא מזדהה איתו. זה כשאנחנו מלחינים כאילו איזושהי אמירה, אבל אם נגיד אנחנו מדבר על ניגון גרידא. הנה חינמי, גם שם אני צריך לראות מה הניגון הזה עושה לי בלבת, מה הוא מעורר אצלי, איזה רגש. הרי לניגון גרידא אני יכול להלביש את הרגש שלי, נכון? עכשיו השאלה איזה רגש אני מלביש בתוך הניגון הזה. אם ידי יושב שומע ניגון והניגון הזה גורם לו לעורר רגשות שליליים, אז הניגון הזה הוא נורא והיום. אם הוא גורם לו להעלות את הרגשות שהשכל שלו קבע לפני זה שהם נכונים, אז זה מצוין. אם יהודי יושב ומתמודד במושכלות ואומר, אני צריך להאמין באחדות הבורא. עכשיו הוא מתחיל לשיר ארבע באבות וזה גורם לו להאמין באחדות הבורא, אז שכוח. כן, אבל אם הוא יושב שער בבבות, המטרה שלו בבבות, זה להרגיש כמה אני צדיק, איי איי איי, איזה זכות יש לעולם שבאתי אליו, כן, זה לא... באמת, מה היה העולם הזה בלעדיי, איי איי איי, בבבות, וכולי וכולי, אז מה הרווחנו מהבבות האלה? גם ניגון יכול להיות מולבש בתוך שלילי, תוך חיובית, אז למה תלביש בתוכו? בסופו של דבר אנחנו נסים להגיד ככה, כל אמנות, וכמובן יש פה מדרגות, מהאמנות הכי מופשטת לאמנות הכי ברורה, האמנות המופשטת זה מוזיקה ניגונית, אמנות פלסטית, ציור ופיסול, שאתה כמעט יכול להכניס אותך מה שאתה רוצה. אחר מכן, שירה, ספרות וכו', כן, זה המדרג פחות או יותר. ככל שאתה יותר ימינה, אתה יותר ברור במה שאתה אומר, כן? אז ככל שאתה נמצא בתוך המדרג הזה, אתה צריך לעמוד על כך שהתכנים ייבדקו בצורה משמעותית. אחרי שהתכנים הללו מקובלים עליך, עכשיו תפעיל את הרגש שלך. מצוין, רוץ עם זה. וצריך לעשות את זה לכתחילה, לא רק כי יש עולם חילוני שמאיים עליי, אלא כי אני יודע שבלי הפעלת הרגש אני לא אגיע להבנת העומקים שנמצאים בתכנים השכליים שלי וליכולת לבצע אותם. נגיד ניקח את רעיון תורה רשפ"ב של רב נחמן. נותנים, עזבו, אני בכוונה אתן דוגמאות יותר פשוטות, כן? כי זה אפשר להתווכח, כי רשפ"ב לא רשפ"ב, עזבו את זה. בואו ניקח, שאני שומע את הפסוק בתהילים. אין לנו ויכוח, נכון? תהילים זה דוד המלך, זה רוח הקודש, דברים פשוטים. אתה שומע פסוק בתהילים, אתם יודעים כמה פעמים בחיים שלי קרה לי שאני שמעתי שיר, ורוב השירים במוזיקה החסידית זה לחנים לטקסטים תורניים, למיניהם, הרוב פסוקים מהמקרא וכולי. אתה שומע את השיר, שני דברים קורים לך. אחד, אתה מבין אותו פתאום אחרי מה שהבנת קודם. והשני, זה שבא לך לעשות את זה. ההתפעמות הרגשית שלך. אתה שומע איזה שיר, למשל, אני אתן לכם דוגמה, נגיד איזה לחן, יש המון לחנים לפסוקים בנבואת עמוס, שהם פסוקים לא פשוטים בכלל, הנה ימים באים, השלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, לא צמא למים, כי לשמוע את דברי השם, אלה פסוקי תוכחה,
כן? עמוס שמה אומר שיהיה יום קשה, אבל תוכחה שבתוכה מקופלת גם אופטימיות מאוד מאוד גדולה, כן? זה מאוד מורכב. חמין לחמין זה שם? לא, זה משהו אחר, זה בשעיה. אתה שומע את זה, אתה אומר, רגע, אני רוצה להיות שמח לשם, אני רוצה להביא את זה, שכל העולם כולו יהיה ימים באים, השלחתי רב בארץ, שכל העולם יהיה מלא בצמח לשם. אני כאן פה נוסע לראש יהודי בתל אביב, איזה יופי, באים אנשים לשמוע שיעור ביהדות, באמצע תל אביב, הנה ימים באים, השלחתי רב בארץ. אז אתה צריך כוחות ואנרגיות לעשות את זה, אני יודע את זה, השכל שלי יודע שצריך לעשות, אבל איך אני מעורר את זה, איך אני מציס את הדבר הזה, כן? לכן אבל זו הדרך לכל דבר אפשרי שתרצו, כן? תשמע שיר על אהבת לך כמוך, תתחזק באהבת השם, באהבת הרע, כן? אני יודע שאני צריך לאהוב את הרע שלי, את חברי, מה אני עושה? זה קשה, מה יותר קשה בעולם אשר לאהוב את רעך כמוך? כן, רק תביא לי אותו לפה, אני אראה לו מה זה, כן? השכן שלי הצבן אותי אתמול ואני עכשיו צריך לעשות לו, ואהבת לך כמוך, איזה יופי, כן? אז מה עכשיו, אתה מאמין בזה או לא מאמין בזה? עכשיו תחשוב קודם כל, אולי לא. אולי אם השכן רשע מרושע צריך לשנוא אותו, אתה יושב ותחשוב ותגיע למסקנה שלו, צריך לאהוב אותו למרות שהוא עשה ככה וככה, שכל איך זה השכל, עכשיו איך אני מרגיש את זה? יושב ותשיר שיר, יש דרך אגב, אגב זה, אגב ניגונים, יש קבלת חסידים, שהניגון המכונה, ניגון הבעל שם טוב, למרות שבחב"ד מנסים להגיד שזה לא ניגון הבעל שם טוב, לא משנה בכלל, ניגון המכונה, ניגון הבעל שם טוב, הוא סגולה להתחזקות באהבת ישראל, והניגון המכונה, ניגון ברדיצ'ב, שמיוחס לרבי יצחק מברדיצ'ב, הוא ניגון שיש לו, הוא מסוגל ללימוד כף זכות על יהודים, כן? שני ניגונים שיש להם, לא זה רק ניגונים, אין להם מילים, יש להם סוגלות בדבר הזה. אז עכשיו אתה רוצה להתחזק למת ישראל שלך, אתה יושב מתחיל לשיר, איי, נאי, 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 אם תעבוד, זה יקרה, כן? עכשיו שוב, לא התחדש לי בשכל שום דבר, אני לפני זה בררתי את עצמי שכלית, הגעתי למסקנה שזה נכון, אני מאמין בזה באמת, שצריך לאהוב כל יהודים ישראל, למרות וכו' וכו' וכו'. עכשיו איך אני מרגיש את זה, איך אני עובד את זה, איך אני פורט את זה לפרוטות? הניגון יעזור לי לעשות את זה. כן? אז זה צד אחד של היצירה האומנותית. כלומר, הצד האחד של היצירה האומנותית זה ההשפעה שהאומנות משפיעה על צרכן האומנות. אבל... מעבר לתכנים של המלל, יש גם צד של מוזיקלי שמן הסתם יש בו... עושה ריאקציות כל מיני בנפש, כל מיני סגנונות מוזיקליים, סולמות, שילובים, עניינים, גם להם יש משקל במגע של הדבר הזה בנפש. נכון. גם זה צריך איזשהו הכשר לצורך העניין, אם זה לא פצצתים מדי בשלב מסוים בנפש. בהחלט, אז זה נכנס שם. אני כבר הזכרנו אתכם נחמן קודם, אז נחמן הרבה מקומות הכתבה מדבר על הניגון הכשר והמנגן הכשר. נחמן מדבר שם על ניגונים, לא על טקסט. כן, שניגון שיוצא ממקום של טומאה, אז הוא ישפיע על השומע אותו טומאה. עכשיו, זה די חידוש גדול של רב נחמן. שאיפה תעמיד את זה היום? מי יש לו בכלל... כלים, כן, כן. להכשיר... אז יש לי חבר טוב. על פי בדץ, בדץ מוזיקה, איפה יש דבר כזה? יש מישהו שרוצה להקים את זה, יש לי חבר טוב, יהודי יקר ומתוק מאוד, שאני מסכים איתו ולא מסכים איתו כאחת בנושא הזה, קוראים לו רב גיא צבי מינץ. הוא בעל מנגן ברסלבר, ברסלבר שפוי. מה? בתיים. ואני אוהב אותו אהבת נפש, הוא יהודי מתוק של המתוקים, הוא על בנגן מוכשר מאוד, יש לו ניגונים יפים מאוד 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 מאוד, שוב, טעמי, כל אחד בטעם שלו, כמו שאמרנו קודם, טעמי. והוא מאוד מחזיק חזק את העניין הזה של ניגון קשה ונגן קשה, הוא הוציא ספר שלם על זה. יש הרבה מקורות, מחז"ל, ראשונים ואחרונים, זה בעיקר מרב נחמן, העניין של ניגון קשה. והוא כבר הרבה שנים יוזם שיהיה איזה ועדת רבנים של הכשר. הוא דיבר איתי על זה ואני אמרתי לו, רב גיא צבי, אתה צודק ולא צודק. זאת אומרת, בתיאוריה אתה צודק, למעשה זה חסר סיכוי. לעולם לא תוכל לעשות את זה מסיבה פשוטה, שהקריטריונים כמעט בלתי... על כשרות של אוכל אתה לא מצליח להוסיף חמישה רבנים ביחד. ששם לכאורה יש שולחן ערוך, כן? ואיך תושיב חמישה רבנים ביחד לכשרות של ניגונים? בלתי אפשריים, בלתי אפשריים. מה גם שאני לא עד הסוף מסכים איתו. אני אמרתי לו את זה גם בשיחה בינינו, אמרתי לו, תגיד לי, מה נעשה למשל? גם אם אתה צודק נגיד, אוקיי, מה אני אעשה למשל עם זה שיש לפעמים יצירות שכשאני שומע אותם אני מרגיש יצירות של גויים הכי תמימים שיש, כשאתה שומע אותם אתה מרגיש פה עוצמה אדירה חיובית של קדושה אדירה, מה שזה עושה לי, כן? ככה אני מרגיש, אבל דרך אגב גם ניגונים, מוזיקה קלאסית, כל מיני דברים כאלה, כן? וגם טקסטים, לפעמים אפילו עם טקסטים, דווקא הטקסט, לפעמים יוצא בהבלחה לאיזה גוי טמא כזה, יוצא לו בהבלחה איזה טקסט. סיפרתי לכם את הסיפור עם הסקורפיון, סיפרתי לכם, כן, סיפרתי לכם את זה. אנחנו היה לנו משהו מאוד דומה, היינו בפורים האחרון אצל אהרוני עם כל הסטודנטים של השואה. כן. כתוב ליבנו ביין עם כל הסטודנטים, התחלנו לשיר את פינק פלויד מישהו אוויר. וזה בת שוב מפה ואני. וזה היה כאילו, כיפשו אותו כאילו,
השתוקקות להשם, מה הוא מישהו מדיר, כאילו. אחר כך למדנו מרקולה כמובן, אבל... אגב פורים. באותה נקודה במקום הזה... בטח. אגב פורים, אז אני לא אשכח את הפורים של הרצח של במערת המכפלה, ברוך גולדשטיין. אתם הייתם רובכם עדיין ילדים קטנים, אתם לא זוכרים את זה. בכל אופן, מה? יש פה כמה. יש פה כמה, לא, אני הייתי בן 18, אז כמה אתם, כמה הייתם, כן. 14? כן, לא יודע כמה זוכרים, כמה מודעים היו. אני הייתי מאוד בתוך העניין, קיבלתי בוטנין אותה שנה, נסענו, עברנו לחברון, אני יודע, בלגן שלהם, הגעתי לרב שגר זצ"ל, עם אח שלי, נסעתי לקחתי לרב שגר. הרב שגר תמיד היה בפורים, פרברגן גדול מאוד, מאות אנשים, אז הוא היה מפוצץ לגמרי, וזה היה הזמן היחיד שהרב שגר יצא מה... היה גוש הצעירה לרב שגר? לא, היה גם ירושלים. יש לי ישיבת שיח יפרת, אבל זה גם קשור אליו. כן, הוא הכיר את השאלה השיח, כן, כן. הרב שגר היה האנשים הכי עמוקים שהיו, אדם מאוד רציני, מאוד כבד, מאוד מלנכולי, באידיאולוגיה, כן? אידיאולוגיה של כבדות. ופורים הוא היה יוצא מגדרו קצת, כן? היה משתפך. קיצור, הגיעו אליו אנשים, היה מתח מאוד גדול, הגיעו הרבה, נגיד, הזכרת את בתיין, אז בתיין שלו הרבה חסידים לרב שגר, זה קיצור, הגיעו הרבה בתיינים, כל המתח היה מאוד גדול, כן? כל שזה וזה, מה איך להתייחס, פורים, שמחה. קיצור, הרב שגר נתן דרוש ארוך על שירו של הגר"א איינשטיין, ואיך נדע אם יש תשובה. ואז שרו את השיר הזה שעה, בהתלהבות אדירה, איך נדע אם יש תשובה. זה היה כאילו אומר, השאלה הגדולה ביותר שיהודי שואל את עצמו, איך נדע אם יש תשובה? מה נתן לו התשובה? מה? תראה, הרב שגר תמיד נשארת בשאלה בסוף, זה אבל כל העניין היה, יוסיף דת יוסיף מחוב. פעם אמר לי הרב שגר, יש וורד של הקוצקר. הקוצקר אומר, תמיד היינו אומרים, הרבה אנשים שהגיעו את הרב שגר, אמרו שהרב שגר הוא הקוצקר של הדור. עכשיו הקוצקר אומר, כתוב בקהלת, יוסיף דעת, יוסיף מחוב, אף על פי כן. כן, כן. אז הרב שגר אמר, אני לא מצליח להבין את זה רק. יוסיף דעת, יוסיף מחוב, זה לא אף על פי כן, זה בגלל זה. איזה כיף, כואב. כלומר, זה הרב שגר, מי שרוצה במשפט אחד להבין. היה פעם אחת חתונה של זוג חברים שלנו, של אשתי ושלי, שהרב שגר ערך. נגמרה החופה, הוא יורד מהחופה, ניגש אליו רב חיים כפרי, ראש ישיבת תקוע היום. מהתלמידים המובהקים של הרב שגר, שואל אותו, מה שלום הרב? אמרנו, נו, חתונה, שמחים נעבך. זה הרב שגר, זה הרב שגר שרוצה. קיצור, והדוגר, המסקנה הייתה שאין תשובה, לא נדע אם יש תשובה או לא, עד שנגיע ל... לא, תשובה, תשובה, לא יודע, איך עשית תשובה, איך אני יודע אם עשיתי תשובה באמת? עשיתי תשובה, איך אני יודע אם עשיתי תשובה באמת? הרי מה כתוב שם? הוא דרש דרוש גדול מאוד על זה שהרמב"ם כותב, יעיד עליו יודע תעלומות. אומר, מישהו קרא לו שבא, יודע תעלומות והעיד עליו שהוא... הרי מה זה המשפט הזה ברמב"ם בכלל? הרמב"ם אומר, איזו תשובה גמורה, שיעיד עליו יודע תעלומות שלא יחטא יותר. זה בלתי אפשרי הרי, דבר כזה לעולם לא יקרה. מישהו פעם יעיד עליו יודע תעלומות, איפה זה יכול לקרות הדבר הזה? אז איך נדע אם יש תשובה? איך נדע? לא נדע, וזה כל העניין, הוא אמר, כי אם נדע שיש תשובה, אז מה? נגמר העסק. כל החיים חטאתי נגדי תמיד וכו' וכו'. זה היה הדור שלו, לא משנה, אני... תרשה לי שנייה לצמצם את העניין שלנו, אנחנו נסחפים את המדינה, עוד רגע ייגמר זמננו. בהקשר הזה, שזו דוגמה קלאסית לזה, שלקחו שיר, אריק איינשטיין, לא, אמרתי קודם לצחוק הגר"א, איינשטיין כמובן, לא, זה... האיש הזה הצליח, לא יודע, רוח הקודש הזה שנסחה עליו, והגיד לזה משהו מאוד מאוד חזק. וזה נכון, בשירים לא עזיים אפילו, לפעמים אפילו שירים של הלהקות הכי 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 טמאות והכי שפלות, אתה שומע שם עוצמות אדירות של רוחניות וכו'. היה לוקח ניגונים מהגויים. כן, כן. כל העניין זה שהניגון גם מגיע מחו"ל משם, אבל... יפה, זה עוד אחת הקושיות הגדולות, עוד אחת הקושיות על התזה הזאת של נגן קשר ונגן קשר. מה? אנחנו מכרתי את זה, אומר על זה שהרבה, למה הגויים מייקל ג'קסון, מלא גדולים ואין בארץ, במוזיקה. כן. כמו שהרבה ניצוצות נפלו שם, במבחינת מוזיקלית, בגלל זה הם יותר גדולים במבחינת... בסדר, השאלה היא אופן, איך אני מסנן אותם, כן? רב נחמן אמר עוד דבר בהקשר הזה, ששאלו אותו על ניגוני הבעל שם טוב, וקשו עליו, רב נחמן, הדבר הזה שניגוני הבעל שם טוב, אמר לו, זה ניגון עם בית המקדש שנפלו בין הגויים. אז רגע, אז איך אני יודע? אולי גם השירים של ג'ון לנון זה ניגון עם בית המקדש שנפלו בין הגויים? כן? מה, למה לא? מי אמר שלא? Imagine, a world without, יכול להרגיש על זה הרבה דברים, נכון? כלומר, לכן עוד פעם, אני יש משהו מאוד נכון בגישה של רב נחמן ובגלגול שלה היום, עכשיו גם גיא צבי מצביר אותה, מאוד מאוד נכון במובן הזה שהניגון הוא גם כן חלק מהעניין, לא רק הטקסט, והטקסט ודאי משפיע, מצד אחד, מצד שני, אתה גם רואה גם את הכיוון ההפוך, אתה רואה לפעמים שניגונים יש להם עוצמה אדירה, ולפעמים אני מוצא ניגונים כאלה שאני לא רוצה, ושאלתי אותו, תגיד לי, מה אני אעשה אם אני רוצה לשיר שיר אהבה לאשתי? כן? אין שירי אהבה, דתיים אין להם שירי אהבה, מה אני אשיר לה? כן? רוצה לשבת איתה ביחד באיזה מקום, שיר אהבה, מה לא שיר? רק אצל הגויים יש.
אז הוא אומר, תעשה מה שאני עשיתי, הלחנתי לשיר, אמרתי לו, תודה רבה, אתה בעל מנגן, אם אני אכין לאשתי שיר, זה יסוף החתונה של הנישואים שלנו, כן? מה, זה, אשתי מוזיקולוגית, אני בכלל, אם אני אכין לשיר, זה סוף הקריירה. אפשר לשכוח מהם... תגש תלחין לעצמה שיר. אז זה עושים. אז לקחת מהגויים, אולי צריך גם לקחת הנצוצות מהם. בכל אופן, זו שאלה כבר, בואו נשאיר אותה כרגע בצד, כי היא כבר תפרוס אותנו יותר מדי רחב. בואו נתמקד בעניין שלנו, היינו פה בעצם שלושה רבדים. רובד ראשון אמרנו, האומנות כתרופה. כלומר, העולם החילוני, העולם הכפרני מייצר אומנות, אין לנו ברירה, למרות שהאומנות זה דבר שלילי, אין לנו ברירה לייצר אומנות אלטרנטיבית. זה רובד אחד, רובד החרדי. אנחנו יודעים אותו כריפוי בעיסוק, לא? כן, בסדר, רובד אחד. רובד שני אמרנו, אומנות לא רק כמשהו שלילי, אלא כמשהו חיובי לכתחילה, במובן של מה האומנות משפיעה על מי שצורך אותה. הזמר מייצר אומנות, ואני שומע אותה, קולט אותה, והיא מפעימה אותי. אם אני שומע איזה שיר שמעורר אותי ללמד כזכות על ישראל ישראל, אז אני מצליח לעשות את זה, כן? שכוח. זה צד שני, הוא יותר עמוק, ועליו הרב דיבר המון מקומות. אבל הנקודה השלישית, שעליה הרב דיבר הרבה, עליה מדברים הרבה מאוד בכל מי שעוסק בנושא האומנות, ובה הרב היה די ייחודי, אני חושב, עד היום אולי, די ייחודי בנוגע הדעות, היא הצד שלא רק האומנות ככלי שמשפיע על צרכניו, אלא האומנות ככלי ליוצר שלה. היוצר שיוצר את האומנות, תהיה אשר תהיה, כמו שאמרנו, שירה, מוזיקה, אמונה, לא משנה מה שלא תהיה, בפיסול, היוצר עובר תהליך שעושה עבורו משהו מאוד מאוד משמעותי. עיבוד, הוצאה, זיקוק של דברים, שיתוף של אנשים ממה שעובר עליך, רבדים מאוד מאוד עמוקים של פיתוח, יש היום המון המון טכניקות תרפויטיות שקיימות היום בעולם המודרני, בביבליותרפיה למשל, כן? שזו שיטה של ריפוי על ידי טקסטים ספרותיים שמתחלקת לשניים. יש קריאה של טקסטים ספרותיים מסוימים, כן? ויש לא קריאה של טקסטים ספרותיים, אלא יצירה, כן? באים אל האדם שנמצא איזשהו תהליך טיפולי, תהליך נפשי, תהליך שזה, ואומרים לו, בוא תיצור, בוא תכתוב, תעלה פה נושאים שאתה רוצה, סדנת כתיבה, תכתוב שיר, תכתוב סיפור קצר, תכתוב כל מיני דברים וכו' וכו', כמובן לאנשים מסוימים זה מתאים, לאחרים לא, ואתה ממש רואה כוחות תרפויטיים, כוחות ריפויים אדירים שמושפעים על הבן אדם, לפעמים אנשים יוצאים ממש עם מהפכות אדירות בנפש וכוחות מאוד מאוד שליליים שנמצאים בתוכם, שהולכים ונעלמים ונמוגים לגמרי, ולהפך, הם מצליחים להשתמש בכוח השלילי שהיה בהם עכשיו בצורה חיובית, בזכות היצירה האומנותית. ממש ככה, והרב דיבר על זה בשורה ארוכה של מקומות, על הכוח של היצירה האומנותית, כן, להשפיע, הוא רוצה להיות ביוטיוב גם כן, על הכוח של היצירה האומנותית, לאפשר ליוצר לייצר דברים. עכשיו, בואו עד כאן עשינו בכלל הקדמה, שלושת רבעי שעה דיברנו על מה? על האומנות בתפיסת הרב זצ"ל, נכון? וחשיבותה. רובד אחד, הצגת אלטרנטיבה. רובד שני, השפעה חיובית. רובד שלישי, מקום ליוצר לבטא את עצמו. עכשיו בואו נגיע לפסקה שלנו, פסקה של שתי שורות, ובואו נראה מה הרב ציודה רצה, וזה שהוא דחף את הפסקה הזאת פה בתוך העריכה שלו, כן. כל תורה זהב בספרד, זה היה בצורה אבן עזרא, יהודה לוי... מה זה כל? היו חמישה אנשים שיצרו, לא? אבל לא, זה היה מעמוד מאוד רציני, מאוד בסיסי בדבר. אתה שואל מה יגידו עליו מתנגדי האומנות? אז הם יגידו לך שני דברים. האחד הם יגידו לך שמי הם בכלל. רוב הדמויות שהזכרת עכשיו הן דמויות שבבני ברק לא סופרים אותן, כן? אלה דמויות שאנחנו רואים אותם כגדולי היהדות, אבל הם לא יצרו כמעט, הם היו, ודאי שהם היו גם גדולים בהלכה וכו', אבל הם לא השאירו את חותמם על עולם הנגלה, דה תורה, נכון? לכן הם נתפסים, שום דבר, ריאל ואבן עזרא, כל אלה... מה אומר על הכוזרי שהוא עיקרי היהדות? זה הגר"א כותב, אבל זה שהגר"א אמר את זה, זה לא אומר שבכל הישיבות שהולכות לאור דרכו של הגר"א, דהיינו הישיבות הליטאיות גם יודעים את זה. לא כל דבר שהגר"א אמר אנחנו צריכים גם לדעת אותו, מה שהוא אמר ולא נוח לנו אנחנו לא צריכים לדעת אותו. אז לכן תורתו של רבי של ריאל ותורתו של אבן עזרא ברמה מסוימת, ותורתו של רלב"ג ודאי, ותורתו של אבן גבירול, כל אלה, אז זה עוד חכמות משוררים שבמקרה היו יהודים, אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לשמור עליהם. זה גישה אחת. גישה שנייה, אתה תגיד חיים לכן עמי, יגידו לך שגם הם הולכו על דרך השלילה. למה? ריאל כתב פיוטים, לא כי צריך לכתוב פיוטים, לא כי זה צריך לכתוב פיוטים, אלא כי נוצרו פיוטים, הרבה מאוד, התרבות המוסלמית, וזה, אז כתבו פיוטים, הפיוטים האלה שבו את נבע נועה וכו' וכו'. אז ריאל כתב פיוטים, לא נגיב. גם הרב הכי חרדי בעולם יגיד לך תכתוב. אולי לא הכי חרדי, אבל במאה שערים לא יוצא ספרות חרדית לנוער, הם לא קוראים כלום.
זה באמת דבר שהדהים אותי, כן? למרות הכמות האדירה. מה? כן, לא יודע, אין, הם לא קוראים כלום, והטיעון המרכזי שלהם הוא שכל מה שהעדות החרדית החסידית והליטאית מוציאה ספרות נוער, זה כי הם חשופים לעולם, זה אין להם ברירה, אלא ליצור את התרבות הזאת כדי שלא יקראו חסמבה ולא יודע מה. כן, חסמבה, זכרונו לברכה. בדיוק טיילתי לפני איזה שבוע באזור שם של בתל אביב, של חוף פילטון, גן העצמאות, שם היה את המערה החשמלית של חסמבה. נזכרתי לכתור ילדים, היינו מחפשים את המערך השמי שחסם בה. אז הנה יגיד לך, שיעור להם עליכם. הנה יגיד לך, היהודי החרדי, אני חייב לכתוב ספרות חרדית, כי לא תיקח חסם בה. תראה איך הנפש שלך התקלקלה. לא שקראת חסם בה, עד היום אתה מחפש את המערך השמלית. כן? אבל... ויגידו לך שגם אשר אייל כתב את זה בגלל זה, והרבנים מאה שערים יגידו לך, אנחנו חסמנו, יש פה חומות, יש מאה שערים, סביב למאה שערים, לא נכנס, לא יוצא שום דבר. נגמר העניין, ולא צריך לעשות ספרות אלטרנטיבית, כן? צודקים, לא צודקים שאלה אחרת, אבל ככה, עכשיו, קיצור. אז כמו שאמרנו, הרב מדבר על החשיבות של האומנות, לא רק כלכתחילה, אלא כלכתחילה ליוצר. מה היא עושה ליוצר? וזה דבר שנדבר עליו היום המון, שהוא בוודאי העומק עצום. עכשיו בואו נקרא שתי השורות הללו שוב פעם, ונבין על פיהן, קודם כל נגיד לכם מה הרקע, מאיפה הן לקוחות. אתם יודעים הרי שיש לנו היום מפתחות שבהן אנחנו יכולים לדעת כל פסקה בספרי הרב ציודה, זאת אומרת בספרי הרב זצ"ל שהרב ציודה ערך, מאיפה הוא לקח אותה? עכשיו הרוב הגדול של הפסקאות לקוחות מהפנקסים, הרב כתב פנקסים בצורה מסודרת, לא מסודרת כזאת, הרב ציודה ערך אותם לפי נושאים, כן? עכשיו, הפסקה הזאת היא לקוחה מאיזשהו פנקסון שכוח לגמרי, שהרב כתב על האונייה בהפלגה מיפו לראש הנקרה באחד המסעות שלו וכו' וכו'. עכשיו את הפסקה הזאת. ולכאורה באופן נורמלי בכלל אתה צריך להיכנס לשום מקום, כי לא אומרת לכאורה שום דבר. אז למה הרב ציודה שם אותה פה בכלל? מה הוא רצה לגוד ולעשות עם זה? הצער הטרגי, הפנימי, סליחה, הצער הפנימי של התשובה הוא חומר גדול למשוררי היגון להעיר את כינורם, ולמציירים הטרגיים, מה זה מציירים הטרגיים? סופרים, כן? יש משוררי היגון, משוררים, מציירים הטרגיים, סופרים, לגלות בו את כישרונם. גם הם יגונים את הטרגיים? מה? או, תכף נגיע לזה, עוד שנייה, כן. תכף הרב יואב מלכה? כן, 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 כן. תכף את האלבום שלו היה כך? לא. זה לא אלבום שלו, זה אלבום, הוא מלחין, בא מנגן. בחסד אין דברים כאלה, באמת שמעתי אותו פעם אחת. טוב, הוא גדל במקומות הנכונים. אין דברים כאלה, באמת, כאילו לא שמעתי אחד כמוהו אף פעם. ושמעתי הרבה מוזיקה. אז שאולה. בסוף ההרצאה שלו, אז שמעתי, אז באתי אליו וביקשתי ממנו להוציא את הדברים, כי הוא ליווה את ההרצאה עם השני. אז ביקשתי ממנו שיוציא, שאם יש לו דיסק, אז הוא נתן לי את הדיסק הזה, קוראו לזה אייקה. הדיסק שמישהו אחר, אני לא זוכר את השם שלו, מבצע את הניגונים שלו. אז השיר הראשון בדיסק הזה, אז הוא אומר, זה, המילים שלו זה אחד שעלה לי ברחוב, אתה אורתודוקס, לא? הוא אומר, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל הוא אומר כאילו שבפנים כאילו הוא לא זועק כאילו, ואומר, מה פתאום, אני כינור, אני נבל, אני זה, ובחוץ עונה לו כן, כאילו... זה אסוציאציה. יש לי כיפה על הראש, אני אורתודוקס. בחוץ כאילו אני עונה כן, אבל בפנים אני כינור, אני נבל, אני כאילו כולי... השתוקקות, כן. טוב, אז זה באמת מתקשר פה לעניין של משוררי היגון, מציירים הטרגיים, למה הרב קורא להם ככה? הדבר הזה מצטיין, מתחבר מאוד לאסכולה של הקיימת בחקר הספרות בתקופה שהרב כתב את הפסקה אותי, זו פסקה שכתב לפני 100 שנה בערך, תחילת המאה ה-20 למניינם. האסכולה הרומנטית-טרגית, זה מה שנקראת, בחקר הספרות של אז, היא הושפעה מזה שגם זאת הייתה רוב הכתיבה. רוב הכתיבה של הסופרים הגדולים, של מה שמכונה תחילת המאה ה-20 למניינם, אם נחשוב על דמויות משמעותיות בספרות של אז, אלה כותבים טרגיים. זאת אומרת, זה מה שהלך, אז הכתיבה הייתה כתיבה טרגית. זה מדם ליבו, מה זה? מה? כן, כן, כן. זאת אומרת, הרעיון היה שממש אין שלם מלב שבור כפשוטו. זאת אומרת, האומן הגדול זה אומן שיוצר מתוך לב שבור. אין יצירה אמנותית שיכולה להיווצר שלא מלב שבור. ועד היום ברמה מסוימת. ויותר מזה, עוד פעם, השימוש באמנות ככלי לאומן להוציא את הלב השבור החוצה. עכשיו, דרך אגב, בהערת סוגריים, אני חושב שהרוב הגדול של האומנים לא עושים שימוש נכון בדבר הזה. הם מוציאים החוצה את הג'ורה שלהם, סלחו שאני אומר, וזה נשאר ככה, אז הם מקיאים החוצה, וקלקול קיבה שלהם לא מתוקן בגלל שהם הקיאו החוצה. אתם יודעים שלא תמיד להקיא זה מתקן את הקלקול קיבה. אז זה היה מלב שגור, הם עושים קלקול קיבה. אני תמיד אומר שצריך להבדיל בשני הדברים. יש הרי שני המיטוי קלקול קיבה. מבחינה בואו נעשה הרצאה נטורופתית קצרה. מה ההבדל בין קלקול קיבה לבין דלקת קיבה? קלקול קיבה הוא מצב שבו לקחתי עוף, העוף הזה התקלקל. עכשיו הרתחתי אותו. יש בו חיידקים? לא. פתחתי אותו. עכשיו אני אוכל אותו. איך אני אקבל קלקול קיבה? כבר אין חיידקים. אלא מה קרה? החיידקים קודם מה עשו? הפרישו רעלנים בתוך העוף נמצאים הרעלנים האלה. אני עכשיו אוכל את העוף הזה, אז הרעלנים האלה משפיעים עליי. זה נקרא קלקול קיבה.
בסדר? דלקת קיבה, זאת אומרת שאני אוכל את העוף לפני שנתחת אותו עם החיידקים, ואז רוצה להדליק דלקת בקיבה. עכשיו, הקאה, מתי היא תעזור? במקרה הראשון היא תעזור, כלומר כשהחיידקים כבר מתים ואני מקיא אותם החוצה, את הרעננים שלהם, אז הקיבה נקייה עכשיו. עשינו שטיפת קיבה. גם שתה אקונומיקה, פעם אחיין שלי, עכשיו באמבטיה. היה מונח על הרצפה ביד האמבטיה, האקונומיקה. כן, קיצור, לקח, שתה שלוק, לקחו אותו לבית חולים, אמרו לו, תגיד, למה שתית את זה? היה ברבור יפה על הבקבוק. היה ברבור יפה על הבקבוק, למה לא לשתות אותו? אז מה עושים? שטיפת קיבה, נגמר. כלומר, היה רע, היה רע, לא צאנו, נגמר העניין, נכון? סוף הזה, בסדר. אבל כשיש קלקול בעומק, אז זה לא זאת שישטוף את הקיבה. עכשיו, רוב האנשים יש להם קלקול בעומק, כשאתה הוציא רק את הג'ורה שלך החוצה, בלי לעשות עבודה, זה לא יעזור. אין, לא רק זה, אתה גם תסחוף אחר עוד אנשים אל הג'ורה שלך ביחד, אתה מקיע להם, גם הם מלוכלכים. עכשיו, לא רק שלך כואב את הבטן, גם הם נהיו מטונפים. מה הרווחנו? שום דבר. זה מה שרוב האמנות היום עושה. יש אחוז מסוים באמנות שמצליחה להתעלות מעל עצמה, לייצר אמנות כזאת שבאה מתוך מקום שבו האמן מנקה את נפשו כתוצאה מהיצירה האמנותית. זה המציירים הטרגיים ומשוררי היגון. כלומר, אלה אנשים שמסוגלים את ה... כולנו טרגיים, כולנו מלאי יגון, החיים של כולנו בזבל, החיים מלאים בצער, בכאב. נחזור בחזרה לרב שגר, אם איך נדע אם יש תשובה, מישהו יודע אם יש תשובה, למי אין חטאים, למי יושב עם עצמו, אומר, עשיתי תשובה, עשיתי תשובה, נו, אולי התשובה שלי אמיתית, לא אמיתית, לא יודע. אין, באמת, אנחנו חיים חיים כל כך לא ברורים, כל כך מלאים בהרבה הרבה ג'יפה. עכשיו, איך מנקים את הג'יפה הזה, כן? הצער הפנימי של התשובה הוא החומר הגדול עם שורר היגון, אומר הרב. מה תעשה, אתה משורר היגון או המצייר הטרגי? עם מה תכתוב, עם מה תיצור? תיצור עם הצער הפנימי של התשובה, לא עם הצער הפנימי של החטא. וזה כסיכום לכל הפרק הזה. כל הפרק הזה מדבר על היופי והעומק והמתיקות של הצער של התשובה. כי כמה הצער של התשובה יותר מתוק ממה? מהצער של החטא. כלומר, חיים יהיו עם צער, לא יעזור כלום. שאלה איזה צער יהיה לך? צער של חטא או צער של תשובה? תבחר. אושר, תעזוב, זה לא פה, זה שם. אתה רוצה, תבחר מה אתה מעדיף, צער של חטא או צער של תשובה? זה היה רעיון בעצם, שהייתי אומר, בסיכום של כל הפסקה, של כל הפרק הזה. כן? למה? כי תהליך התשובה כרוך בצער. כמה כי אתה מכיר בחטא, ואתה נקרע מתוך עצמך, אתה מוותר על חלקים מהאישיות שלך לצורך הדבר הזה. כל זה נורא נורא קשה לעשות את התהליכים האלה. מאוד קשה. לכן התשובה בהכרח תהיה כרוכה בצער. אז בוא אתה משורר היגון, תוציא החוצה ביצירה הספרותית שלך לא את ייסורי החטא שלך, או לא רק את ייסורי החטא שלך, כי ברור שחלק מייסורי התשובה זה גם ייסורי החטא קודם, לא רק את ייסורי החטא, אלא את הייסורים של התשובה. תכתוב על זה, תבטא את זה, תראה איזה תהליך זה יעשה לך. עכשיו, אני יכול לספר לכם פה סיפור אישי, שתהליך שאני עברתי. אני שנים, תמיד הייתי שולח חיידק קצת בעת הכתיבה, כותב סיפורים קצרים פה ושם כל מיני דברים וכולי, הרגשתי שזה עושה לי הרבה מאוד טוב בכל מיני הקשרים. שולח מה? את ידי בעת הכתיבה, כן? כותב קצת. זה ביטוי של כאלה ששולחים את ידם בעת הכתיבה, אז הם מתבטאים ככה, כן? אני לא יכול להגיד כתבתי סיפורים, זה לא... אני צריך לשולח את ידי בעת הכתיבה, בסדר? עכשיו אני נשמע סופר מספיק רציני? כן. הפוקי בעת הציור? האמת היא שגם תוריד גם ציירתי, בסדר, אבל זה נפסק מהר מאוד. יש את הביטוי הזה חוטא בכתיבה, יש את זה, כן, כן. אז לא חטאתי, לא? שלחתי את ידי. קיצור, אבל כמובן זה לא התבשל לשום דבר, כי גם צריך שזה פנאי נפשי, וזה הייתי כל כך עסוק כל השנים פה, בעיסוקים, וההוראה והאישיות. לפני שנה וחצי, ברוך השם, זכיתי לגאל מייסוריי, לצאת מבית האסורים, להפסיק את ראש ישיבה. ויצאתי גם לא רק זה, יצאתי שנת שבתון, הייתי שנה שבת בשבתון. כל השנה, זה היה לי זמן, אמנם הייתי חצי יום שבוע ככה בשביל טיפה הרגשה של הקשר, לימדתי באילון מורה בישיבה, וזה היה נפלא ומתוק. ובשעת השבוע הייתי בבית, עבדתי בכתיבה כל מיני דברים, מצוק בית לומדית וכולי וכולי, והשקעתי, אשתי התחילה ללמוד, השקעתי בילדים אחרי חמש שנים שלא ראיתי אותם, וכולי וכולי. זה היה המטרה של השנה הזאת באמת, ללמוד, לכתוב, להעמיק את הלימודי נטורופתיה, שסיימתי אותם לעשות סטאז' וכולי וכולי, זו הייתה המטרה. אז ראיתי שגם קצת מפנה לי זמן בנפש לדברים האלה, ועכשיו באילון מורה, יש שיעור פעם שבוע, ביום שני הבוקר, של הרב אליקים לבנון, באורות התשובה. אני החלטתי להיכנס לשיעור הזה, נראות איזה שיעור לחבר'ה, שיעור א' ב' בישיבה, שאלתי אותם אם אני יכול להיכנס לשיעור, אמרתי תיכנס, אבל מה, תמיד אפשר ללמוד מכל אחד. אני נכנס לשיעור, הוא מלמד את הפסקה הזאת. למדתי שבשיעור ריחפתי קצת לא זה, ואחרי זה ירדתי לדבר איתו בחדר, אנחנו עושים פנימה, אנחנו יושבים שם, והתחלתי לדבר איתו על הפסקה הזאת. אז הוא אומר לי, ארלי, תשמע, אתה עוסק הרבה מאוד בליווי של כל הנושא של ההומואים הדתיים, נכון? אמרתי לו, כן, זה אצלי נושא, הומואים דתיים וכולי, זה אצלי נושא שאני עוסק בו הרבה. אומר לי, תשמע, כל פעם שאני נפגש עם הסוגיה הזאת, אתה מרגיש שהצער והיגון בעולם הזה, זה הדברים הכי עמוקים שיש. זה אין בכלל מדרגות, אמרתי לו, נכון? שם זה הטרגדיות הכי גדולות. אבל אולי צריך לכתוב את זה באיזושהי צורה.
אמר לי, את אולי תכתוב איזה משהו בעניין. הוא אומר לי, כן, ראיתי, היה איזה אלון שם של שיבה אלון מורה, כן, אז כתבתי שם איזה משהו, סיפור קצר, משהו. הוא אומר לי, אתה כותב טוב, תכתוב אולי איזה משהו בעניין הזה. הוא אומר, תראה, רב, אבל זה לגעת בדברים לא פשוטים בכלל, כן, בכלל מיניות, ועוד יותר מיניות בצורה הזאת. הוא אומר לי, תראה מה כמה הרב כותב, שהצער הפנימי של התשובה הוא חומר גדול משורי היגון, להעיר את כנורם. זהו, צריך לכתוב על תשובה, מה זה תשובה, מה תשובה בא על מה? על בסיס מה? על חטא, אין תשובה בלי חטא. הרב כותב צריך לכתוב על החטא והתשובה. לא על החיים הטובים, לא על הכל נחמד. צריך לכתוב על החטא והתשובה. יש החטא ועונשו, אצלנו יהיה החטא ותשובתו. כן? בזה אנחנו נהיה תיקון של דוסטויבסקי. תכתוב על החטא ותשובתו. וזה מה ככה מאוד עורר אותי לעניין. אמרתי, תשמע, זה הרבה ביטול תורה, השבת תכתוב ללמוד ביטולה וקיומה. אמר לי, זה ביטולה וקיומה. אמר לי, אתה יקבל מזה והקוראים שלך יקבלו מזה. והוא צדק, לפחות לגבי אני, הקוראים עוד לא הגיעו לזה, עכשיו בשלבים סופים של עריכה הספר, כן? ישבתי באמת, הוצאתי מהקישקע שלי, אני אומר לכם, את עצמי ואת מה שחוויתי עם אנשים מסביבי. באמת, איסורי תשובה של אנשים שעוברים דברים שאי אפשר לתאר אותם. כולנו בסך הכל, כל אחד, לא משנה, זה, אתה לא אומר, זה עוד יותר חריף, לא משנה, אבל ריצו, באמת, כתבתי בכל תמצית דם ליבי. את הדברים, ואני משבוע לשבוע הרגשתי איך אצלי בלב הדברים מתרפים, הדברים נשפכים החוצה, איך יותר קל לי לעשות שוב, איך יותר קל להתקרב. יותר מזה הייתי אומר ככה, איך יותר קל לי להסתכל על הקדוש ברוך הוא בפרצוף. כי הרי חלק מהאיסורים של החטא, של התשובה, זה שאתה בא לשבוע משברך, ולא נעים לך להסתכל על הפרצוף. אתם יודעים, למה אצל הנוצרים יש את הווידוי, אצל הכומר, יש כזה מין תא כזה סגור ולא רואים אותו בכלל וכו' וכו'. להסתכל לו בפרצוף, להגיד לו, אבי חטאתי, סבתי לך את הבדיחה על הכומר, עם הרבי הרפורמי. בא איזה כומר לרבי הרפורמי, אומר לו, תשמע, אני צריך לצאת לחופשה לשבועיים, אתה יכול להחליף אותי? אומר לו, על הכיפאק, תגיד לי מה עושים. אתם יושבים בתא הבא, זה מישהו אומר, מה אני אגיד לו? טוב, בוא תראה. הוא יושב, מגיע איזו אישה, אומרת, אבי חטאתי, אומר לה, מה חטאת? אומרת לו, בגדתי בעלי. אומר לה, כמה פעמים, ביתי? אומרת לו, פעמיים. טוב, תביא 50 יורו לכנסייה, זכור את העניין. טוב. למחרת מגיע עוד אישה. שבת, אבי חטאתי, מה חטאת? בגדתי בעלי, כמה פעמים, פעמיים, 50 יורו. טוב. אמר לו, הרי ביי, הבנתי, כבוד הכומר. ניסה כבודו לחופש, אני יודע מה לעשות. אחרת מגיעה אישה, אומרת לו, אבי חטאתי, אומר לה, הרבי, מה חטאת? אומרת לו, בגדתי בעלי. אומר לה, כמה פעמים גברת? אומרת לו, פעם אחת. מה, מה זה כמה פעמים? אבל תשמעי, יש עכשיו מבצע, 2:50, תחזרי שבוע הבא. בכל אופן, למה יושבים שם כזה, הכל נסתר וזה? כי לבוא מול הקודש, כביכול, שם זה הטומאה לא משנה, ולהתוודות, זה מאוד קשה. אנחנו עומדים מול השם יתברך. קשה. עכשיו, לבוא ולעמוד מולו, תסתכל לו בפרצוף, לא בגאווה, בבושה, אבל בבושה של אבא שאוהב אותך. הרגשתי פשוט שאני מסוגל לעשות את זה. אני יכול לבוא לפני השם יתברך, להגיד לו, אבא, אני אוהב אותך, ותאהב אותי בחזרה, עשיתי דברים לא בסדר, תסלח לי. כן? ולהכיל לתוכי גם את הצער ואת העצב של כל האנשים מסביבי שעושים את הדברים האלה. שכל החטאים, שאתה, אם אתה שומע את החטאים האלה, אתה מתחיל להרגיש צדיק, איפה אני ואיפה הם, זה לא משנה, זה לא עוזר להרגיש יותר טוב, כי אתה מרגיש שאתה מזדהה עם הכאב, עם הטרגיות שלהם, ואתה רוצה לעזור, ואיך יוצאים, וכו' וכו'. לכן כתבתי גם התחילת הספר, שאני הכי מודה לאנשים ששיתפו אותי בכאב שלהם, שאחרת לא הייתי יכול לכתוב את הספר הזה, כי באמת התאומות של כאב שזכיתי במרכאות שלא הגעתי לתאומות כאלה. באמת דבר עצום ואדיר, לי זה עשה נפלא. עכשיו תעזבו, הספר יצא, לא יצא בעריכה עכשיו, מה זה יעשה לציבור, זה יעלה אחרת, זה לא מעניין אותי בכלל. אני חושב שהרב ציודה שילב את הפסקה הזאת פה, כי הרב ציודה סבר שהתוכן של הפסקה הזאת יכול להיות פרקטיקה טיפולית לתשובה לכל אחד ואחד מאיתנו. בואו נכתוב את התשובה שלנו. אתם לא מאמינים ולא יודעים כמה כוח של כתיבה יכול לעזור לנו. לשבת ולכתוב. כן, לנסח דברים, לספר סיפור עם עצמך, על המגירה. מה זה משנה בכלל? זה לא רלוונטי. כל אחד מוכשר לכתיבה שמתאימה לצאת החוצה, זה לא משנה בכלל, כן? מה שאני מבין בזה, זה מאוד ימימאי, לא? מאוד. ימימאי. אני גם לא מבין בזה, כן. אני קצת... כך שמעתי. שמשתמשים שם בכתיבה? מאוד. כן, לא יכול להיות. חבורות שלמות מחכים. אני יכול להיות, לא יודע. זכיתי לכוון, מתכוון ימימאים שעון ימימה, כן, שאת ימימה. אני לא מכיר, שאת ימימה תשתה שתמיד מאוד סקרנה אותי, קצת פותמתי, קצת טמטמתי כל מיני דיבורים עם אנשים, לא נכנסתי לזה אף פעם. מה עם של כישרונם באמת? מה? של כישרונם. כישרונם זה, יש את הכישורים, כן, יש לך כישרון, כן, להיות משורר,
אז אתה תוציא בו, אתה תגלה בו את הכישרון שלך, שם תגלה את הכישרון שלך, במקום הזה, בתיקוני התשובה האלה. שם תגלה, דרך הצער שלך, תשתמש בצער שלך. השם דברך נתן לך אותו, תשתמש בו, תעשה איתו דבר טוב. דבר טוב יהיה לבשל את הצער הזה, חזק חזק על אש גדולה, שפוך אותו החוצה ולעזור לכל העולם גם כן. אני מאוד מאמין לדרך אגב, שכתיבה אפילו ברמה הפרטית, אל תפרסם לכל העולם, לך לחבר שלך, תראה לו, תראה מה כתבתי. בואו נשתף את החברים שלנו, תראו, זה דבר נורא, הכתיבה הראשונה שאני פרסמתי בחיים שלי הייתה בעלון של ישיבת עותניאל, יש עלון גולות, אני למדתי בעותניאל כשהייתי בן 18-19, גיסי הרב רם עבר להקים את הישיבה, אז הצטרפתי אליו קבוצה, היינו קבוצה מאוד קטנה של 30 חבר'ה, מחזור ראשון של הישיבה, פלוס כמה שהגיעו לחזק, הייתה אווירה מאוד מיוחדת, היה אבריחים שם הכל וזה, ואני כתבתי שיר, לא כתבתי, כתבתי סיפור קצר, סיפור קצר שמכיל לתוכו כל מיני מסרים וכל מיני עניינים, לא שאני אקרא גם מה. והסיפור הזה גם קצת עצבן שם את אחד האברכים הישיבה, הוא כתב שיר תגובה כנגד הסיפור, והיה מאוד מעניין בינינו. אחר כך ישבנו ביחד, דיברנו על זה שעות, ופיתחנו דברים וכולי וכולי. הוא חשב שהשיר הזה יעליב אותי, שאני פגע, הוא כתב מאוד חריף נגדי. להפך, יצא בדיוק הפוך, ישבנו, היינו מאוד ידידים עד היום שאני גר בעותניאל, אני מפגש איתו, שאני בא לשם, שמחות משפחתיות וזה, תמיד אנחנו מדברים, עשה לי המון טוב, אני חושב שגם עשיתי לו, וזה באמת היה תהליך מאוד מאוד נעים ביחד, דווקא תהליך של הכתיבה. תשב, תכתוב, תכתוב שיר, תכתוב סיפור קצר, תכתוב סיפור ארוך, לא משנה. תכתוב סתם, תספר, תדבר, תעשה תסריט לסרט, לא משנה, תכתוב משהו, תוציא משהו מעצמך. מה אתה מרגיש, מה עבר עליך, מה עשית, כמובן, הכל יכול להיות מולף ספירים כזה, כן? זה היתרון של ספרות, אתה יכול לכתוב כאילו, ההוא, מוישה זוכמר, לא אני, כן? אז תכתוב, ואז תראה לחבר שלך, בוא, נשאר נדבר על זה. הוא יקרא את זה, תגיד לו מה אתה מרגיש, מה הוא מרגיש, הוא יכתוב לך בחזרה וכו' וכו'. כל מיני תהליכים כאלה, זה יכול להיות מאוד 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 עמוק מבחינת התרפיה שזה מעביר לתוך הנפש, כן? אני מאוד מאמין בזה, אני הרגשתי צריך לתת את עצמי מאוד חזק. אני לא חושב שזה בגלל שאני כותב, נגיד, יחסית טוב וכו', זה לא משנה בכלל, זאת אומרת, זה לא, לא רלוונטי לשאלה, אתה יכול להוציא את הספר שלך החוצה, כל מי שיש לו יד יכול לכתוב. כן? האמת שגם מי שאין לו, אבל לא יש לך יד ועת, אתה יכול לכתוב, זה לא משנה בכלל מה כישרון הכתיבה שלך. לכתוב, רמן, לא משנה. ואני קורא לכולנו באמת להשתמש בדבר הזה, להוציא את כוחות התשובה שלנו החוצה, להוציא את יצורי התשובה החוצה, לכתוב, לדבר על זה, אתם תראו איזה עומק זה יעשה לכם. בסדר? טוב, אז זה היה מכאן היום פסקה קצרה, שבוע הבא נמשיך לפרק.